שלך אומרת שבטוח תחזור ואני איתה מביט אל האור זה קשה עד מאוד זה קשה באמת לאבד את הילד בתוך עולם חי ומת בימים הראשונים זה בכלל לא היה חיפושים זה היה, אלה היו איזה שהם גישושים, העלו איזשהו אפשרות ואז בדקו כאן ואז ישבו והעלו עוד אפשרות ואז הלכו פשוט בהתאם לאפשרויות ולא בהתאם לאיזשהו תוכנית מובנית גדולה שעל פיה נערכים חיפושים או היו צריכים להערך החיפושים היום זה היה קורה, אפשר היה לעשות את זה אחרת אם בתחילת הדרך, אם בתחילת החקירה, לאחר ההיעלמות של גיא, היו פותחים בחקירות יותר ממוקדות, אני מניח היום כחכם בדיעבד שהיו יכולים למצוא הרבה יותר סימנים לגבי מה קדם להיעלמות. קיבלנו גם בכתב את המסר שגיא או התאבד או מסתובב, וכל טענותינו ומענותינו שגיא לא התאבד, והוא מאוד מחובר לחיים. ולא מסתובב מרצונו, אף אחד לא התייחס אלינו. להערכתי, ההתאבדות זה הדבר הכי פחות סביר. כי אין לנו ואין לאף אחד שום סימן מאז שהוא נדע על מה עלה בגורלו. וקשה מאוד לחשוב שאדם מתאבד וגם מצליח אחרי שהוא מתאבד להעלים את גופתו. מקרה של גיא הוא חמור במיוחד מפני ששם ברוב הגדול של המקרים של נעדרים יודעים שהם נפלו בקרב מסוים, במלחמה מסוימת. נוגע לגיא זה לא תוך מלחמה, הוא נעלם בזמן יחסית שקט ובגזרה יחסית שקטה. המשפחה בדקה גם עם גורמים פלסטינאים. במקרה שאולי מדובר בארגון פלסטיני שביצע את החטיבה, אם מדובר בחטיבה. היו אישים פלסטינאים שהתנדבו לסייע, ביניהם אבו עלה, אבל הם חזרו אלינו ואמרו שאין לאף גורם פלסטיני מידע על גיא חבר. שנה אחרי העלמו הייתה תוכנית בשידור חוקר בטלוויזיה. ואז אילנה, זה שמה של תושבת רמת הגולן, שלחה מכתב בפקס לרינה חבר ואמרה לה, אני זוכרת שהיה חייל שדומה מאוד לבן שלך, לתמונה של הבן שלה שפורסמה, אבל זה, לא היו לו אותן משקפיים, היו לו משקפיים אחרות. ואכן, באותו בוקר, לגיא חבר היו משקפיים אחרות ולא המשקפיים של התמונה. הוא עשה טרמפ בצומת שמה, היא התקרבה אליו
וראתה שהוא ככה מבוהל או נסער, ואז איכשהו נרתעה מלקחת אותו והמשיכה. ישנה עדות ראייה של אדם שראה דמות לא רחוק מתל פארס, ואיפשהו בשעות בין הארבעים, קרוב לגבול הסורי, וזה בהחלט יכול להיות כאפשרות שגיא עבר לצד הסורי. אני עברתי על הכביש פה, בגבול הזה, הצפון, ואז בדיוק כשעברתי את המקום הזה ראיתי חייל שהולך בשטח. ניסינו, רינה חבר ומשרד החוץ, יחד עם צהל, למצוא אישים בעולם שיכולים לסייע לנו לגשש ולבדוק עם הסורים, עם אכן גיא חבר נמצא בידם. It was told to us that he could have in one way or another gone or being transferred to Syria. So we transmitted this information to our delegates in Syria who tried to inquire about any news, any information that could exist about the disappearance of Guy Hever. מאף אחד לא קיבלנו תשובה ברורה עד עצם היום הזה. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לעשות, לרכז את כל המאמצים היום במישור הסורי. אנחנו לא יכולים להגיע לצד השני בשום צורה שהיא, לפחות לא גלויה, אבל אם אכן שם, אז יש לנו סיכוי מאוד גדול לראות אותו בחיים. אם הוא בידיהם, הם מתייחסים אליו כאל מטבע פוליטי, כאשר הסבל של המשפחה והסבל של החברה והנושאים הללו ההומניטריים שאנחנו רואים איזה עניינים שהם בכלל פוליטיים, הם אצלם עניינים פוליטיים לחלוטין. עצם האינפורמציה, האדם בידינו, תעלה לנו מחיר פוליטי. עכשיו בינתיים אין בידינו, בידי מדינת ישראל, אין משהו שהסורים רוצים. אין פה מאות שבויים, אין פה עשרות אזרחים שעברו ונענקים פה בכלא הישראלי, ולכן אין להם בעצם שום מוטיבציה לבוא ולנדב לנו אינפורמציה. יש לנו ביד אדם בשם זה או בשם אחר. כי למה? כי זה מזמין לחץ. ימים של שקט אחרי הרעש הגדול והנורא, ראשי ממשלות ישראל ושר הביטחון הנוכחי מר בן אליעזר הבטיחו לבדוק בכל הערוצים המדיניים את האפשרות שגיא נמצא בסוריה. זמן יקר עבד, והדבר גרם אי נחת אצל רבים. היום יש מדי פעם כינוסים וחיפושים אחרי גיא. איך היית מגדיר את הטיפול של צה"ל בפרשה הזאת מהרגע שהתחילה? החלק הראשון של הטיפול הצבאי היה מיד לאחר ההיעלמות, וכאן אני חושב שהטיפול היה לא נכון. התייחסו לעניין הזה די בחוסר מקצועיות. לא הייתה לזה התייחסות בימים הראשונים, התייחסות חקירתית הולמת. מבחינת הסורים או מבחינת לבנון, אפשר לסמוך על תשובה שלילית מהם? אנחנו יודעים מהניסיון, אנחנו יודעים שאי אפשר לסמוך עליהם, משום שבעבר היה לנו את המקרה של חזי שי, שבו לא ידענו בכלל על קיומו, ורק בגלל איזושהי פליטת פה נודע לנו שהוא נמצא שם, וזה על אף ההכחשות שהיו מלכתחילה. אנחנו בעצם במלכוד. מצד אחד אנחנו חייבים לשאול אותם את השאלות ולנסות לקבל תשובות, מצד שני אנחנו לא יכולים לתת אמינות מלאה לתשובות שליליות. אבל בזאת העניין לא מסתיים. את ההודעה על ההכרה בגיא כחייל נהדר קיבלה משפחת חבר בפקס כעבור כחצי שנה, אולם ההכרה הזאת מסתבר לא באה לידי ביטוי בשטח. משפחת חבר לא מקבלת את היחס אותו מקבלים שאר משפחות השבויים והנהדרים,
מי יודע, יכול להיות שגיא מוחזק היום בשבי, ומעט מאוד אנשים בארץ בכלל מכירים את הסיפור. חיילים מהגדוד שמצטרפים לטיול בפארק הירדן, מנחם מרקוס. הנשק לא נמצא? כן. אז אנחנו מניחים שהוא לא נמצא מרצונו באיזושהי מקום. והמטרה שלנו פשוט לעורר הרבה הרבה רעש, כי סביר להניח שמישהו על פני כדור הארץ יודע מה שקרה לגמרי. אם זה אדם אחד, אם זה קבוצה, אם זה ארגון, ארגון כלשהו, מישהו יודע. כן. ואני מאמינה שזה יצוף באיזשהו מקום, באיזשהו זמן. לכן כל הרעש אנחנו עושים. וייזכר במעמד הזה גם גיא חבר, שעקבותיו לא נודעו. ואולי, וקרוב לוודאי, שהן נעלמו אי שם בסוריה. מסובך וגודל, מוכרחים.